אני רוצה שנדבר רגע על מלכת הכביש. אה. Oh. כי, כי הסצנה הזאת, הסצנת האונס המפורסמת, אונס קבוצתי. עולה לכותרות ככה כן מדי פעם. כן, די פעם, ודאי. והטענות כלפי מנחם גולן, כן. שהוא נתן יד חופשית לשחקנים בסצנה הזאת, להתנהג כלפייך באלימות. אולי... ולא היית מודעת לזה, נכון? נכון, לא, לא, תראה, אני כתבתי את התסריט יחד עם מנחם, הסיפור הוא שלי, וכל הרעיון הזה בכלל, שמגלים, מגלים שהיא הייתה פעם זונה, אחרי שהיא מנסה לשנות את חייה. והאונס הקבוצתי הזה, ידעתי שהוא יהיה קשה. הרי סצנה של אונס, לא אונסים מפה, מהמרפק. אבל לא תיארתי לעצמי שזה מה שהולך להיות. ומה, אתה יודע, אני עשיתי מנחם, אני חושבת, כעשרה סרטים. ואני חייבת לו, כמו שכולנו חייבים לו את התעשיית הקולנוע, ללא ספק. כבודו במקומו מונח. אבל כשהוא רצה להשיג משהו, זה בלתי נסלח מה שהוא עשה. הוא אמר להם, תקראו אותה. תקראו אותה. ואני שוכבת שם, ומלבד חדירה, סליחה על הביטוי, הם עשו הכל. וזה בלתי נסלח. טראומה הזאת ממלכת הכביש, כשאני מדברת איתך על זה, אני מרגישה מה זה עושה לנקבוביות העור שלי עד היום. עד היום זו, זה סיוט. אתה יודע, אני בדרך כלל, אני חושבת שאני... כשבא שחקן שהוא לא מוכר, והוא בא לגרינרום, ואני מכירה אותו, אני אומרת, חבר'ה, תכירו, זה טל מוסרי, עבדתי איתו בסרט מלכת הכביש, והוא מקסים, תהיו נחמדים אליו וזה. פתאום מגיע איזה שחקן שהיה מהרביעייה הזאת, וניגשתי אליו ואמרתי לו, עשה לי טובה, אל תסתובב פה כשאתה רואה אותי. וואו. אתה לא מכיר אותי. זה עד כדי כך צרוף. כן.